נדבר רגע על המצווה של השתייה 4 כוסות יין בליל הסדר. יין זה בריא, זה חשוב, זה חלק מהמסורת שלנו, אבל רגע, מה קורה עם הקלוריות? בכוס יין יש בין 100 ל-120 קלוריות. אם אנחנו שותים 4 כוסות מלאות בסדר, אנחנו מתקרבים מאוד לסדר גודל של 450-500 קלוריות, וזה עוד בלי לגעת באף מצה. לכן, צווה לחשוב ולראות, אולי כדאי לקחת כוס יותר קטנה, אולי לא לשתות את הכל בבת אחת, תחסכו קצת קלוריות, תשמרו אותם לארוחה. היין הוא חלק מהמסורת, אבל היי, חבל שזה ילך אחרי זה לכיוון של השמנה.